سلام. בפרשת בראשית כתוב על בריאת האדם ביום השישי והנה טוב מאוד. ובמתן תורה כתוב כל השופר הולך וחזק מאוד. שאלה, מה ההגדרה של טוב מאוד? והאם יש קשר לפסוקים? אכן, הגדרה של טוב מאוד, הכוונה יותר טוב, יותר טוב. האדם אינו יצור סטטי, אלא יצור והתהוות מתמדת. כלפי מעלה, בעלי החיים הם סטטיים, הם לא מתקדמים, וגם המלאכים הם סטטיים, אלה בימיות שלהם, אלה באלוקיות שלהם, הם לא מתקדמים, ונתתי לך הולכים בין העומדים האלה, ההולכים זה האדם, העומדים זה המלאכים. אדם צריך להתעלות כל יום, כל יום. זאת המהות שלו, מאוד, מאוד אותיות אדם. ואיך הוא עושה את זה? על ידי כל השופר, כל התורה. כל התורה שבוקע מתוך הנשמה, בתוך האדם, ואומר לו, אדם, עלה, עלה, עלה. כמובן, יש לפעמים נפילות, אבל ייעודו של האדם זאת ההתעלות המתמדת. שלום.